אגב, לפני השיעור, פשוט נסעתי עכשיו מכוכב יעקב, מהישיבה, מהבית. הבית והישיבה זה אותו דבר. נסעתי מהישיבה לכאן, והיו הרבה מכוניות שנתקעו בצד. אני רואה ככה בדרך, בנסיעה, מכוכב יעקב לאדם, אני רואה חיילים, שפשוט שניים עומדים ומאבטחים. הייתי פעמיים, אותו סיפור. שניים עומדים במאבטחים, והשלישי בא ומחליף גלגל לשני, והוא נתקע וכו'. ממש ככה אותי זה ריגש, פשוט מדהים מה עושים חיילי צה"ל, ככה באמצע, כן, באמצע יהודה ושומרון, ומסירות נפש מאוד מאוד גדולה. אז כשאנחנו הולכים לדבר על נושא מתיקות התורה, אז אסור לנו אף פעם לשכוח את חיילי צה"ל. אנחנו נמצאים בספר הגלות והגאולה. ממש, פותחים עכשיו את הספר הזה, ספר שמות. ננסה בסייעתא דשמיא למצוא בחז"ל איזה בית מסוים. מה המפתח, מה הנקודה, מה הלב שיוביל אותנו לגאולה? אין גאולה כללית של עם ישראל, ואין לגאולה פרטית שכל אחד רוצה, מי בזיווגו, מי בחייו האישיים, בכל נושא שהוא, מי בפרנסתו, מי כל אחד עם המצוקות שלו. מה הנקודה, מה הלב? אם אנחנו נשים לב בספר שמות, אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא לכל דבר מקדים רפואה למכה. מה זה אומר מקדים רפואה למכה? זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אני מוריד את עם ישראל למצרים, אני משעבד את עם ישראל, בסוף הסתבר שזה באמת למצרים, אז הוא לפני כן, או תוך כדי האירוע שהוא מוריד את עם ישראל למצרים, הוא גם מוליד להם את מושיעת של ישראל, הלא הוא משה רבנו. אם הקדוש ברוך הוא מביא לבן אדם יצר הרע, ואין בן אדם עלי אדמות שאין לו יצר, אז הוא גם בורא ביחד איתו, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. זה חייב לבוא ביחד. יש מכה, יש איזה משהו שצריך להתמודד איתו, אבל הקדוש ברוך הוא אף פעם לא משאיר אותנו לבד. התורה היא הרפואה. אבל אם אנחנו נעמיק עוד קצת, נסתכל שמשה רבנו הוא משהו מיוחד, הוא משלב את שני הדברים גם יחד. הוא גם המושיע הפיזי של עם ישראל שקרא לנו את הים והכניסנו כמעט עד לארץ ישראל, אבל הוא לא רק מושיע פיזי, הוא גם המושיע הרוחני של עם ישראל. הוא נתן לנו את התורה. בשיעור אחר הייתי מדבר למה דווקא נבחר משה רבנו בגלל המידות וזה, זה לא הנושא שלנו בשיעור עכשיו. אבל אני רק רוצה שנשים לב שיש קשר אדיר בין הגאולה הפיזית של עם ישראל לבין נתינת התורה ששניהם ניתנו על ידי משה רבנו. אם כך בוודאי כולנו בימינו שרוצים להתקדם צעד אחד קטן או גדול לקראת הגאולה, חייבים להבין שהמפתח לגאולה השלמה, הפרטית והכללית, אין ספק שהתורה היא לב העניין. היא המפתח המרכזי. למה אני מתכוון? נעשה מסע קצר והדברים יהיו ברורים. אברהם אבינו חוזר מהמלחמה הגדולה. מלחמת ארבעת המלכים מול החמישה. אחרי המלחמה הוא הופך להיות אולי האדם המפורסם ביותר עלי אדמות. וכשהוא חוזר מהמלחמה, הוא חוזר קצת עצוב. חוזר בלי מצב רוח, ככה קוראים לזה בשפה שלנו. מה? בואו נקרא את זה בפנים במקום מספר אחת. אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני אל אברהם לבור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. מה עם כל הנפשות שהרגתי? מה אני אעשה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו תרגע. הבא להורגך, השכם להורגו. רגע, אבל מה עם השכר שלי? אומר הקדוש ברוך הוא בסוף פסוק א', שכרך הרבה מאוד, לא נפגע לך שום דבר מזכויותיך. מי שהיית צריך להרוג, הוא באמת זה שאמרת. ואז מתחיל פה דו-שיח בין אברהם לקדוש ברוך הוא, שמאוד קשה להבין אותו. שימו לב בפסוק ב', ויאמר אברהם, אדוני אלוהים עתיתן לי ואנוכי הולך הררי, ובין משק ביתי ודמשק אליעזר.
מה צריך להיות מיד אחר כך? תשובה של הקדוש ברוך הוא. עוד פעם, ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. מה? אברהם אבינו לא יודע שהקדוש ברוך הוא כבר שמעת? בסדר, אתה הולך חרירי, אין לך זרע, אין מי שממשיך. אגב, זה קצת מוזר, אין לו מי שממשיך אותו? מי אמור? אנחנו מדברים פה כבר אחרי שהבטיחו לו, מה הבטיחו לו? שיהיה לו את מי? שיהיה לו את יצחק, זה, כן, יהיה לו בן. זה לא ברור מה הולך כאן, לגמרי, לגמרי. ואני אגיד דבר עוד יותר קשה, ואני אסכם את השאלות וננסה למצוא פתרון. בפסוק ד', פה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מתעורר. והנה דבר אדוני אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממאיך, הוא יירשך. מאיך? די, מאיפה יוצאים הילדים? מהרחם, מהאישה, לא מהגבר, מה הולך כאן? אני לא מבין. עכשיו תגידו, לא, מאין רחם? זה פסוק מפורש, תסתכלו במקום מספר 2. פסוק מפורש, זה לא ברור. מי נושא את העובר במאב 9 חודשים? ויתר יצחק לאדוני לנוח על אשתו כי הקרי, ויתר לו אדוני ואתה רבקה אשתו. ויתרוצצו בני בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ואתה לך לדרוש את אדוני, ויאמר אדוני לה, שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממאיך ייפרדו. מה זה? מאיפה נמצאים העוברים? במים של האישה. אז אני מסכם את שתי השאלות שלה. שאלה ראשונה, באמת לא מובן, לא ברור מדוע פעמיים כתוב ויאמר אברהם, ויאמר אברהם. גם בפסוק ב', גם בפסוק ג', לא מובן. אם אברהם אבינו אומר משהו, הקדוש ברוך הוא צריך להגיד. מה המסר פה? לא מובן. דבר נוסף, הקדוש ברוך הוא מרגיע אותו, הוא אומר לו, אל תדאג, אתה תקבל את ברכת הזרע, תקבל את ארץ ישראל, וגם אני מרגיע אותך שמי שיצא ממאיך, הוא יירשך. מה ממאיך? זה צריך לצאת מהמאיים של האישה, לא של הגבר. כמו שאנחנו רואים אצל רבקה, שני גויים, יעקב ועשיו, הם נמצאים במאיים, ממאיך ייפרדו. את השאלות האלו שאלו עם הרבה אחרונים, אחד מהם זה הנציב. תהפכו לרגע את הדף, עד שאנחנו נחזור, תהפכו את הדף למקור האחרון. הנציב מבולוג'ין נותן תשובה, אולי נגיד אותה בעל פה, ואחר כך נראה אותה בפנים. אומר הנציב מבולוג'ין, שאחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לו שכרך הרבה מאוד, אברהם אומר, ואנוכי הולך ערירי. ואז הוא עוצב, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, רגע, אתה יודע מה נמצא באמת בלב שלי כשאני התכוונתי ערירי? אני לא באתי לזלזל, אבל כשאברהם אבינו אחרי ההבטחה אומר, אנוכי הולך ערירי, אין מישהו שממשיך אותי, יש פה קצת התחלה ברמה של אברהם אבינו, סדק באמונה. מה, אתה לא מאמין? אם אני הבטחתי לך שיהיה לך המשך, אז אני אביא לך. יש פה קצת התחלה של סדק באמונה. בא אברהם אבינו עוד פעם, ויאמר אברהם, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא, אולי לא הבהרתי את עצמי מספיק. לא הבהרתי את עצמי. מה אני התכוונתי שאין מי שיורש אותי? התכוונתי בצורה פשוטה שאני רוצה שיהיה זרע. מה הכוונה זרע? אני היום בן 99, שנה הבאה אני בן 100, כמה שנים אני אחיה עוד? 10, 20 שנה, ברוך השם. אבל אני באתי את הרכבת, אומר אברהם אבינו. אני לא מחכה לילד שאני אלמד אותו חומש, מקרא, משנה, דינים. זה אליעזר עושה פיקס. אליעזר הוא דולר ומשקה מתורת רבו, מלמדים אותנו חזל. אליעזר הוא עוצמתי, יש לו זיכרון פנומנלי. הכל, זוכר הכל. זה אליעזר, אין. ללמד את אליעזר תורה, מתיקות שאין כדוגמתה. אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה זרע, הכוונה היא אני רוצה ילד שאני יכול ללמד אותו מהי מתיקות חיי התורה. בשביל זה צריך שנות חיים. אני כבר זקן, אני בגיל 100, 10, 20. לא נתת לי זרע, כל החיים התפללתי על זה. אני לא רוצה ילד ש...
שאני אלמד אותו מה מותר ומה אסור. זה יש לי את אליעזר. אני רוצה ילד שהוא יחיה את התורה, שינשום אותה, שירגיש אותה, שהיא תהיה חלק ממהלך חייו. בואו נקרא את הדברים בדברי הנציב, זה פשוט נציב פלאי פלאות. מי שרוצה, יש עוד מקור הראשרים שאומר את אותו עיקרות. אומר הנציב, ויאמר אברהם, מאמר שני, הכוונה היא למה כתוב פעמיים, ויאמר אברהם. ולא היה ביחד עם המאמר הראשון, והיינו משום שהשכיל אברהם ממה שלא השיב הקדוש ברוך הוא מאומה, כן? אברהם אבינו הבין, רגע, קדוש ברוך הוא, למה אתה לא עונה לי? אמר, כתוב, ויאמר אברהם, למה אתה לא עונה לי? למה? כי לא שאל כעניין במה שאמר ואנוכי הולך ערירי, כן? זה לא שאלה, ודאי שאברהם אבינו לא התכוון חס ושלום גם באמונה, אלא בביטוי, זה לא ביטוי כל כך טוב. אמר שכבר הבטיחו הקדוש ברוך הוא הלאה, זה אז מה אתה אומר אנוכי הולך ערירי? אז מסביר את זה הנציב, זה פלאי פלאות, הנה לי לא נתת זרע. לא אמר אין לי לא נתת זרע לי, אלא בא בזה הלשון לבאר דבריו הראשונים. אברהם אבינו מסביר, דאף אגב שאני באמת מאמין שאני הוליד בנים גם בגיל 100, מכל מקום לי לא נתת זרע, פירוש, ואת זה אפשר לסמן, לפי דרכי ורצוני, שכל רצוני הוא להשריש אמונת השם על ידי זרי, ואחר שהגעתי לידי זקנה עדיין אין לי זרע. אם כן, אפילו אם אני יוליד בסוף ימה הילד, אך הלוח בן ביתי יורש אותי. מי זה בן ביתי? אליעזר. היינו עיקר מה שיש לי בעולם מפעולה זו, תגיע לבן ביתי ולא לזרי. יהיה לי את אליעזר שנוכל ללמד אותו תורה, אבל לא יהיה לי בן שאני אוכל להכניס לו, ללמד אותו מהם חיי תורה. מדהים, זה פשוט מדהים הנציב הזה, ואפשר לחזור חזרה לדף המקורות בהתחלה, בעמוד הראשון. תדמיינו לעצמכם זוג שממתין לילד יותר מ-50 שנה. ממתינים, ממתינים. בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, שנה הבאה, כעת חיהו לשרה בן. מה היו עושים כל זוג נורמלי? יאללה, יוצאים בריקודים, מחולות, ברחובות, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בן. אומר אברהם, אבינו, אצלי זה לא ככה. אומר אברהם, אבינו, אני איבדתי את הרכבת, אני פספסתי אותה. מה עונה הקדוש ברוך הוא? כי אם אשר יצא, מי מאיך הוא יירשך? מה זה אומר אשר יצא ממאיך הוא יירשך? הרי קשה, אמרנו, מאין זה שייך לה? אמא, אלא מאין, תפקידם החומרי זה לקחת את האוכל ולעשות סינון. אבל כל מי שקצת מבין בחוכמת הרפואה יודע שהמאיים זה סמל לרגשות. חס ושלום, בן אדם שכועס יותר מדי יכול להגיע למחלת האולקוס. זו מחלה שפוגעת במאיים. מאיים זה סמל לחשיבות רוחנית, לרגשות. אברהם אבינו לא רוצה בן שיוכל ללמד אותו טכניקה 10-20 שנה. הוא רוצה להחדיר לו בן, לקבל בן שיוכל להחדיר לו את כל הרגשות, את כל אהבת התורה, את כל מתיקות התורה, את כל חיי התורה שיש לאברהם אבינו לתת. ואני אוכיח לכם שלכל אורך התנ"ך, המאיים זה סמל לרגשות. בואו נסתכל למשל לדוגמה במקום מספר 3 בשיר, כן, שיר ביטוי בתפילה שאנחנו אומרים את הפסוק המפורסם, הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו, על כן אומר הקדוש ברוך הוא, המום מאי לו. הקדוש ברוך הוא רוצה את ממש כביכול נחשפה נפשו של ריבונו של עולם לעם ישראל, הוא רוצה אותו. יש ביטוי בעברית שנקרא סיסו בני מאי סיסו. מה זה אומר סיסו בני מאי סיסו? הכוונה היא שאם אני עכשיו מחכה לאיזה טלפון, מכתב, מייל, התקבלתי לעבודה או לא התקבלתי לעבודה? כן, לא, וזה פתאום אומרים לך, כן, התקבלת. אז הבן אדם יגיד סיסו בני מאי סיסו. הכוונה היא שכל כולו מה? אומר תודה, כל כולו שמח. שוב פעם, אנחנו רואים שמאיים זה סמל לרגשות, וכולם שואלים את הבן אדם, למה אתה כל כך מתלהב? כי
את הביטוי סיסו פני מאי סיסו, אני כל כולי שמח. ולכן אנחנו רואים גם במגילת איכה, במקום מספר 4, כשאנחנו פונים לריבונו של עולם, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, ראה, אנחנו פונים לריבונו של עולם, שמה הוא, איך הוא יסתכל עלינו? ראה אדוני, כי צר לי מאי חומר מרו, נפח לי מי מקרבי, כי מרידי את ריבונו של עולם. אנחנו רואים שוב פעם, שזה מאיים, זה סמל רגשות. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה רוצה להעביר את כל היהדות לבן שלך. דבר נפלא, מתיקות, לקפל את הכל. אברהם אבינו, מתי הוא נכנס לתורה? מתי אנחנו לראשונה שומרים על אברהם אבינו בתורה, לא בחז"ל? מתי לראשונה אנחנו שומעים אותו? נמצא לפניכם, מקור 5, תחילת פרשת, לך לך. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואשכה לגוי גדול, ואברכך ואגלה שמך ואברכך, ואברכך מברכך ומקלחך, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני וילך איתו לוט, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. רק בגיל 75 לראשונה אנחנו שומרים על אברהם אבינו. מה הוא עשה עד אז? מה עשה אברהם אבינו עד אז? מגלה לנו הרמב״ם על פי חז"ל במקור 6, ובן 40 הכיר אברהם את בורו, כיוון שהכיר וידע להשיב תשובות על פני וכסדים ולערוך דין ולומר שאין זו דרך אמת שאתם הולכים בה. שיבר את הצלמים והתחיל להודיע שאין ראו לעבוד אלא לאלוהי העולם ולא ראו להשתחוות. הסיפורים המפורסמים שכולנו מכירים מהגננת, להקריב ולנסח כדי שיכירו כל הברואים, וראו לאבד ולשבר כל הצורות כדי שלא ייטו בהם וכו' וכו'. אני מדלג קדימה 3 שורות מהסוף. וכיוון שהיו העם, כל העולם, אחרי שאברהם אבינו מחבק אותם, מתקבצים אליו ושואלים לו על דבריו, היה מודיע כל אחד ואחד כפי דעתו מה שמגיע לו, עד שיחזירהו לדרך האמת. אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, כל זה בגיל 40, אלפים ורבבות ועם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם האנכר הגדול הזה וחיבר בו ספרים, ותשימו לב בסוף אפשר למרקר, והודיעו ליצחק בנו. את כל היהדות, אומר לנו הרמב״ם, הוא שם אצל מי? אצל יצחק. זה פשוט פילי פלאות. מה קורה עד אז לאברהם אבינו? אברהם הופך את העולם, כותב ספרים, תשובות וכולי, בתורה אין לכך רמז, אין לזה כלום. למה? אומר רבינו בחיי על התורה, למה כתוב, קוראים לפרשת לך לך, פרשת לך לך? הרי כל הפרשות כולם יש להם מילה אחת. למשל, אפילו פרשת שלח לך, אנשים ויתור את ארץ כנען, אנחנו לא קוראים לה פרשת שלח לך, אנחנו קוראים לה פרשת שלח, קורח, יתרו, בראשית, הכל מילה אחת. פתאום בלך לך זה 2 מילים. למה זה ככה? אומר רבינו בחיי, את המילה לך לך צריך לחבר אותם לאט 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 וליצור מילה אחת. איזה מילה אנחנו מקבלים? לכלוך. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר לנו, אומר לנו רבינו בחיי, שבחרן היה הרבה לכלוך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, בוא לארץ ישראל ותקבל את הארץ שהיא נקייה, עשית דברים גדולים, אין ספק, בוא תפתח דף חדש בגיל 75 פה בארץ ישראל. בין כמה נפטר אברהם אבינו? למה? למה 175? למה? לפי מה שאמרנו הדברים הם ברורים. למה 175? מה עשה אברהם אבינו במשך 75 שנה? עשה נפשות למען הקדוש ברוך הוא. כי אם אשר יצא ממך, הוא יירשך. כך, מגיל 100 עד גיל 175, כך 75 שנה, ותכניס את כל היהדות ליצחק בנך. את כל מתיקות התורה תכניס לשם. זה המסר הענק שאנחנו לומדים מאחד מגדולי גדולי עולם, אברהם אבינו. מה זה התלהבות? מה זה השתוקקות לתורה? שכל זה דבר שניתן מהקדוש ברוך הוא, ברוך השם, אבל מידות זה מה שהאדם יוצר אותה. הרגש היהודי זה דבר שעובר בירושה ממאי, כן,
מהמאיים של אברהם אבינו. כמה יפה שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אל תדאג, יש לך מספיק זמן להעביר את כל היהדות, את כל המתיקות, להכניס את כל האמונה הענקית שיש לך ליצחק. מה שעומד בסדר העדיפויות זה לא ילד ביולוגי, זה לא מה שמחפש אברהם אבינו, שכמובן גם זה דבר חשוב, אלא מה שאברהם אבינו רוצה זה את היהדות, את ההשתוקקות, את ההתלהבות. ילדים בלשון הקודש, יש להם כמה וכמה, כן? כינויים, מילים נרדפות, בלשון הקודש. ילדים, למשל, איזה עוד שם אנחנו רוצים? תינוקות של בית רבן, מה עוד? ילדים, בכלל. איך זה נקרא? ראים? תף, יפה. מה עוד? ילדים זה? צאצאים. צאצאים, נפלא. מה עוד? גם ראינו, אצל אברהם אבינו, איך, מה הוא אומר? אין לי? לא נתת? זרע. אז צאצאים, זרע, תף, לא ימושו מפי זרעך או מפי זרע זרעך, אנחנו אומרים בתפילה כל יום. אבל בדרך כלל בתנ"ך וגם בחז"ל, כשמופיע המילה צאצאים, זה יופיע עם איזה מילה? מעל. כשכתוב צאצאים, זה ילך ביחד. אני רק אתן לכם דוגמה, תהפכו את הדף בבקשה. במקום מספר 7, אומר לנו הנביא ישעיה, מספר לנו דבר השם, כה אמר אדוני גואלך קדוש ישראל, אני אדוני אלוהיך מלמדך להועיל, מה דרכך בדרך תלך, ככה אתה צריך לעשות. לו הקשבת למצוותיי, אז התוצאה, ויהי כנער שלומך וצדקתך כגלי הים, ויהי כחול זרעך וצאצאים מאיך כמאותיך. יהיה לך צאצאים כמו המאות, כמו חול הים. זה מה שיהיה, אומר לנו הנביא ישעיה. צאצאים ומאיים הולך ביחד. וגם בחז"ל, זה לא רק בפשט התנ"ך, גם בחז"ל, בסיפור המפורסם בגמרא בתענית במקור 8, כאשר חכמי ישראל היו נפטרים האחד מהשני, אומרים שלום האחד לשני, איך היו מברכים אחד את השני? אני בטוח שרובכם מכירים את זה, אבל כדי לקרוא את הדברים בפנים. אמר לה, לברכן למר, כן, שאחד יברך את השני, בוא תברך אותי. אמר לה, אמשל לך משל. למשל, למה הדבר דומה? לאדם שהיה הולך במדבר והיה רעב ועייף וצמא, ומצא אילן שפירותיו מתוקים בצילון העב, ואמרת מה היא אומרת תחתיו, ארכה מפירותיו, שתה ממימיו, ישב בצילו. כשביקש ללך אמר, אילן, אילן, מה אברך לך? אם אומר לך שיהיו פירותיך מתוקים, טוב, כבר יש לך פירותיך מתוקים. שיהיה צלחנה, לצלחנה, שתי אמת המים עוברת לפניך, שיהיו לך מים כל הזמן, הרי אמת המים עוברת תחתיך, אלא יהי רצון שכל נטיעות שנוטים ממך יהיו כמותיך. אומרים האמוראים אחד לשני, אף אתה במה אברכך, אם בתורה, אתה אמורא, יש לך תורה, אם באושר אתה עשיר, אם בבנים הרי בנים, אלא יהי רצון שיהיו צאצאי מאיך כמותיך, שהנטיות שלך יהיו כמותיך. זה מה שמבשר אברהם, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. את כל התורה אתה תוכל לקבל. אם ככה, שבעזרת השם מחר בבוקר נגיד את הברכה הכל כך אהובה, ברכת התורה, אז כשאנחנו נסתכל בה, הדברים יהיו כבר אחרת לגמרי. ברוך אתה השם, וכן כשציוונו לעסוק בדברי תורה. וערב נא! אנחנו לא רוצים תורה טכנית, אנחנו לא רוצים תורה מילולית, אנחנו לא רוצים להיות חמור נושא ספרים, אנחנו רוצים תורה שתהיה ערבה, שתהיה מתוקה, שתתחבב עלינו, שנהיה חלק ממנה, וערב נא השם אלוקינו דברי תורתך בפינו וכולי, ולכן ההמשך, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו וכולי וכולי. זה מה שאנחנו צריכים לכוון מחר בעזרת השם. אנחנו רוצים תורה מתוקה, השתוקקות לתורה, וגם לצאצאים בעזרת השם יהיה את אותה השתוקקות. זו השאיפה. מדהים מה שאומר הלבוש. הלבוש אחד מתלמידי ערימה, מהפוסקים האשכנזים, אומר הלבוש, דבר מדהים, אני אגיד את זה בשפה שלי, לא הבאתי את זה בדף המקורות. הוא אומר שאדם אוכל ונהנה
הוא יכול לומר שהדבר ערב לחיקו, ברוך השם, טעים מאוד, תודה רבה, מצוין. זה באוכל. ומה בתורה? מה קורה בתורה גם כן? שמעתי שיעור תורה, תודה רבה רב, מצוין. מה ההבדל? מה ההבדל בין ארוחה שאנחנו אוכלים לזה שעכשיו אנחנו שומעים שיעור תורה? מה ההבדל? אומר הלבוש דבר מדהים, מדהים. כשאנחנו מגיעים לסעודת שבת, סעודת טובה, בריאה, ברוך השם, מקבלים דג משובח. וואי, איזה טעים, מתענגים, עונג שבת, נהנים ביותר. אחרי זה מתקדמים מעלה, מגיעים לסטייק, אוכלים את הסטייק, כבר הדג קצת נשכח. כבר הטעם של הדג, סטייק טעים מעולה. כשמגיעים כבר אחר כך להמשך, כבר למנה האחרונה, מי זוכר בכלל שהיה דג? כבר הספקנו לשכוח את טעם הדג, ואנחנו כבר מתענגים על הגלידה. על זה אנחנו מתעסקים. אבל זה לא ככה בלימוד תורה. בלימוד תורה, כשאתם עכשיו נמצאים ושומעים שיעור תורה, אפשר להגיד שיעור תורה טוב. אבל זה לא מבטל את מה שיהיה פה גם שבוע הבא בשיעורו של הרב בוצ'קו. שזה יהיה שיעור תורה מרתק לא פחות. ויהיה אהבת תורה, באוכל טעם מבטל טעם, בתורה טעם מוסיף על טעם. אתה יכול לשמוע עכשיו שיעור טוב, והיום ומחר ומחרתיים וכל החיים בעזרת השם, זה לא שאחד מבטל את השני, אחד מתווסף על השני. זה עיקרון שמלמד אותנו הלבוש, ככה הוא מסביר את ברכת והרגנה, את ברכת התורה. שזה דבר מדהים, זה דבר מדהים. כשאנחנו מסתכלים על התורה, המתיקות של התורה היא נצרבת בתוכנו, בבשרנו, בדמנו, בגופנו. איך אומר דוד המלך בתהילים? ריבונו של עולם, תורתך בתוך מאי. כך אומר דוד המלך בתהילים. התורה היא לא סתם בשכל, התורה היא בתוך מאי. אני כל כולי חי את ריבונו של עולם, חי את התורה. זה דוד המלך. ולימוד התורה זה לא רק לימוד של מה מותר ומה אסור, שזה ודאי דבר נצרך, אלא התורה נותנת לנו מבט נכון לחיים, יכולת להתמודד עם קשיים שעוברים על חיי הבן אדם, בין אם נרצה בין אם לא נרצה. אין חיים פשוטים, תמיד יש לבן אדם סוג של קשיים מסוים, והתורה נותנת לך את המבט החודר האמיתי איך להתמודד עם הקשיים שבעזרת השם לא יהיו. זמן הלימוד זה זמן קריטי, זה זמן חשוב. להגיע לשיעור תורה כל ימי שלישי זה דבר שהוא ממש, אני חושב, בגדר דלק וחמצן לחיים. ממש בלון חמצן, חמצן רוחני. כי כשנותנים לך מתנה גשמית, כשנותנים לך איזה וייזה, איזה אגרטל יפה וכולי, אתה יודע להעריך, יפה, כמה מחיר. כשנותנים לך שיעור תורה, לך תדע כמה אפשר להעריך. כמה פעמים יצא לי להיפגש עם בוגרים של הישיבה ופתאום נזכרו, הרב, אתה זוכר? אמרת איזה משהו שם בשיעור? אמרת איזה משהו שם? זה הולך איתי כל החיים. פתאום הבן אדם נזכר בשיעור שהוא למד לפני שנתיים, שלוש, איך זה נותן לו מבט נכון לחיים, הסתכלות אחרת. כי מתנה רוחנית לעולם אי אפשר להעריך בשעת המעשה, רק שיוצאים לחיים עצמם, אז אפשר להעריך את זה. איך אליעזר מגיע לחרן? איך אליעזר מגיע לחרן? על מה הוא רוכב? אליעזר, על מה הוא רוכב? גמלי, נכון? מה הכלי התחבורה שלו להגיע למי? לאן הוא הגיע? לרבקה. מה הכלי תחבורה שלו? שאלה כל כך פשוטה. מה הכלי תחבורה? גמל. שאלה שאני בטוח שלא תדעו, אבל בכל זאת אני אשאל, שאלה רטורית. כמה פעמים מופיע בפרשה המילה גמל? גמל, גמלים, ויקח העבד, עשרה גמלים וכו'. יש פה הפתעות, אני לא יודע. אבל כמה פעמים? 17 פעמים. טוב, 17 פעמים, ככה כתוב. שואל, סליחה, אבל את מי זה מעניין? מה זה משנה אם היא רכבה על ה... אם הוא רכב, סליחה, על הגמל, על הסוס, על החמור? מה זה מעניין? יותר מזה, כותב רבנו אפרים במקום מספר 10, כותב רבנו אפרים על הפסוק ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו וילך. למה 10?
כדי לעורר זכות 10 ניסיונות שנתמסה בהם אברהם אבינו. מה? אבינו אפילו לא מתחיל להבין את הקשר בתחילת המשפט לסופו. למה לקח 10 גבלים לעורר את זכות 10 הניסיונות שנתמסה בהם אברהם אבינו? זהו, מה הקשר? התשובה היא מאוד, מאוד יפה ומלמדת לחיים. אומר רבנו חיים, רבי חיים, רבנו חיים מוולוז'ין, בלב ספרו נפש החיים. הוא אומר שהאדם הראשון לפני החטא היה כולו טוב. כולו טוב, בן אדם, רק יצרי טוב, רק דברים טובים. אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, מה קרה? עץ הדעת טוב ורע. פתאום בכל דבר טוב שהבן אדם עושה, מעובר פה גם שביב של דברים רעים. בכל אדם היום, אלא אם כן הבן אדם הוא מלאך, או שהוא במדרגה של חנוך, והתהלך חנוך את האלוקים בינינו, אבל כל בן אדם היום, עד שנזכה בעזרת השם לתקן את חטא אדם הראשון, כל אדם יש לו יצר טוב ויצר רע. אין מה לעשות. יש בעל חיים אחד, כותב את הגמרא בחולין, וגם יש רמב״ם, שקל מאוד לזכור אותו. רמב״ם הלכות מאכלות אסורות, פרק א' הלכה א'. יש רמב״ם שהוא מלמד אותנו שיש בעל חיים אחד שיש בו ערבוב של טוב ורע. מי הוא אותו בעל חיים שיש בו גם טוב וגם רע? אומר לנו הרמב״ם, בואו נקרא בזריזות, במקור 12, מצוות עשה לידי הסימנים שמבדילים בין בהמה לחיה וכו' וכו', כל הסימנים שאנחנו מכירים. תפתחו, תמשיכו הלאה בבקשה למקור 13. סימני בהמה וחיה נתפרשו בתורה, והם שני סימנים. אחת, מפרסת פרסה. שתיים, מעלת קרה. עד שיהיו שניהם צריך גם מפריסת פרסה וגם מעלת גרה. וכל בהמה וחיה, כך אומר לנו הרמב״ם, כל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה, אין לה שיניים בלחי העליון. מה זה אומר מעלת גרה? היא לוקחת את האוכל, היא מכניסה פנימה, והיא לא תאוותנית, היא לא רוצה את זה, אלא היא מוציאה החוצה, תוכנת עוד קצת ומכניסה פנימה. זה התהליך של מעלת גרה. היא לא ישר אוכלת ישר לתוך הקיבה, אלא בצורה עדינה אוכלת, תוכנת קצת, מכניסה פנימה, מוציאה החוצה. זה התהליך של מעלת גרה. ואז אומר לנו הרמב״ם דבר מוזר. וכל בהמה שהיא מעלת גרה, זה חייב להיות גם שהיא מפרסת פרצה, חוץ מן הגמל. הגמל זה בעל החיים היחיד, ושמה הוא איתו, וכל במה שהיא מפרסת, זה לא משנה כרגע המשך, הגמל הוא בעל החיים היחיד שמה יש לו? מה יש לו? איזה סימן טהרה יש לו? מפריס פרסה, והוא לא מה? והוא לא מעלה גרה. איפה הרמב״ם למד את זה? פסוק מפורש בתורה, במקור 14. את הגמל ואת ה... רגע, מה זה? כתוב פה עוד בעלי חיים. איך הרמב״ם אמר שהבעל החיים היחיד שמה איתו? שהוא מעלה גרה ולא מפריס פרסה זה? איזה בעל חיים זה? זה הגמל. מה, הוא לא למד את תנ"ך הרמב״ם? הוא לא ידע. מה קורה כאן? את הגמל ואת ה... כי מעלה גריים, ופרסה לא הפריסו. אומר הרעבד בהשגות, בדיבור המתחיל בלחי העליון, אומר הרעבד, כתב הרעבד, זה אינו צודק, והוא שקר. הרמב״ם, זה דבר שקר, מה קורה לך? זה שקר, שרי יש את השפן ואת הארנבת, לא למדת את זה בגן? שהארנב והשפן. כמובן שהרמב״ם ידע תנ"ך, וידע את הכל. אני חושב שהתשובה שיענה הרמב״ם לרעבד תמונה בתוך דברי הרמב״ם עצמו. בואו נחזור שנייה להלכה. בהלכה ב', סימני בהמה וחיה נתפרשו בתורה, והם שני סימנים, מפרסת פרסה ומעלת גרה, עד שיהיו שניהם. וכל בהמה וחיה שהיא מעלת גרה, אין לה שיניים בלחי העליון. מי שיבדוק מבחינה ביולוגית לשפן ולארנבת, יש להם שיניים בלחי העליון? כן, יש להם שיניים.
אומנם זה לא שיניים כמו שיניים של בהמות אחרות, אבל יש להם שיניים. הבעל חיים היחיד מלמד אותנו הרבה, שהוא בלחי עליון אין לו שיניים, זה הגמל. זאת אומרת, זה בעל חיים היחיד שהוא מעלה גרה ואין לו שיניים עליונות. הוא לא תוכן בשיניים, אלא הוא בולע ומחזיר חזרה כל פעם. דיינו, יש לו סימן טהרה מושלם לגמרי. הוא מעלה גרה, מצד אחד זה סימן טהרה הכי גדול, מצד שני יש לו גם את הסימן טומאה הכי גדול. גם זה שלם, הוא לא מפריס פרסה. אמרנו שאברהם אבינו עומד בכמה ניסיונות? 10 ניסיונות. מה זה אומר בן אדם שעומד בניסיונות? הוא יודע להבחין בין טוב לרע. לכן אברהם אבינו, כתוב לנו בתורה, הוא רוכב על הגמל. מה זה אומר רוכב על הגמל? הוא יודע להבחין בין טוב לרע. זה אברהם אבינו, כי למדנו עכשיו ברמב"ם שהגמל זה בעל החיים היחיד שמה יש לו? שיש לו את סימן הטהרה המושלם, את הטוב, וגם יש לו את סימן טומאה המושלם, שהוא לא מפריס פרסה. הוא הבעל החיים היחיד שהוא סמל לטוב ורע. לכן לוקח אליעזר דווקא את הגמל, כי הגמל, כמו שלמדנו, זה בעל החיים שיכול לעורר את זכות הניסיונות של אברהם אבינו, שידע להבחין בין טוב לרע. וכמה פעמים אמרנו מוזכר בפרשה? גמל? 17. גימטריה? טוב. גימטריה טוב. זה. גימטריה טוב. כמו שלמדנו גם בפעם הקודמת שהייתי כאן, דיברנו על רבקה. שרבקה הייתה גומלת חסדים. יש פה עניין של גמילות חסדים בצורה מושלמת. מחר יהיה לה את אותו חסד במידה אחת, במצווה אחת, בבית אברהם אבינו, היא תמשיך לגמול חסד. היא האישה המתאימה ליצחק. וגמל בלשון הקודש זה לא רק בעל חיים, אלא גמל זה, כמו שאמרנו עכשיו, זה לגמול חסד. איך אנחנו אומרים בי"ג העיקרים של הרמב״ם? גומל לאיש חסיד, גמילות, חסד, זה הולך ביחד. אברהם אבינו מספיד את שרה אימנו. כולנו מכירים את זה, אומרים את זה כל ליל שבת. אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה. אומרים חז"ל שכל אישה צריכה להרגיש שבעלה אומר את זה בשבילה. אשת חיל מי ימצא, זה התחושה שלה צריכה להיות. ומוסיפים חז"ל ואומרים שזה מה שאמר אברהם אבינו לשרה, וכל שורה זה חלק מהחיים של שרה אימנו, לא נרחיב בדבר, אבל זה פילי פלאות שאנחנו רואים שמה שכתוב באשת חיל במקור האחרון, במקור 15 סליחה, גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה. הגמילות חסד זה דווקא גמילות לדבר טוב, ולכן שאנחנו מתפללים מחר בתפילה לא רק את ברכת והערבנה, אלא אנחנו נסיים את הודו, ושם אנחנו אומרים בסוף אשיר על אדוני כי גמל עליי. אני מודה לקדוש ברוך הוא שאם אני גומל חסד לאחרים, אז הקדוש ברוך הוא גם יגמול חסד איתי. אשיר על השם כי גמל עליי, זה פי כמה וכמה. כל תג ותג בתורה זה נצח נצחים, יכולת על ידי התורה להבחין בין טוב לרע. זה מה שאנחנו מקבלים מהתורה הקדושה. איך אומר אור החיים הקדוש, ואני עוד מעט מסיים, אומר אור החיים הקדוש על הפסוק בפרשת כי תבוא, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך, אומר אור החיים הקדוש, אם היינו יודעים איך התורה, איך המתיקות בונה אותנו, היינו משתגעים, ככה לשונו, היינו משתגעים אחרי התורה, משתגעים, מכורים לתורה בצורה המקסימלית. עד כדי כך שאני זוכר שהרב עובדיה זכר צדיק לברכה, באחד, כשהגיע אלינו אחד הרבנים ונתן הספד, אז הוא אמר מדבריו שכך הוא היה נוהג להגיד לנשים, אתם את השכר שלכם, ברגע שהוצאתם את הבעל מהבית, את השכר שלכם אתם קיבלתם בצורה מלאה. הגבר יוצא, מגיע לבית המדרש,
הוא שותה כוס קפה, מדבר עם ההוא על זה, הוא את השכר שלו זה ככה הצטמצם קצת, בעזרת השם לא, ללמוד תורה. אבל אומר הרב עובדיה, אם האישה הייתה יודעת מה זה ערך לימוד תורה, איך היא תדאג ללימוד תורה של בעלה, היא הייתה לוקחת המטאטא ובועטת אותו החוצה. ככה אמר הרב עובדיה. זה הרעיון שאנחנו צריכים לחקוק בתוכנו, מה זה שיעור תורה, מה זה עולם של תורה, כמה זה משפיע, כמה זה נותן חיות לכל דבר ודבר. צריך לדעת שאנחנו לא יודעים מה קורה בעולם הבא, לא היינו שם. אבל אנחנו יכולים להבין שהתורה היא בזה שכל מקצוע שאנחנו נבחר, אנחנו נשתף בזה את התורה. בן אדם בוחר להיות רופא, בן אדם בוחר להיות נגר, בנאי, סנדלר, שופט, עורך דין, לא משנה מה, איש הייטק, הכל. זה שמחת החיים. אל תוותר על בלון החמצן הרוחני שלך. אל תוותר, זה נותן לבן אדם סדר עדיפות אחרת. זה לדעת לבחור בטוב ולהסיר את הרע. זה המפתח לגאולה. ואני אסיים בדבר האחרון. תראו את יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, הוא שולח לאבא שלו את העגלות. אבל לפני כן, אומרים האחים ליעקב אבינו, שיוסף הוא חי וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. יוסף הוא חי. הוא לא מאמין, יעקב אבינו, לא מאמין להם. עובדים עליי, ממשיכים בסיפור, עובדים עליי. לא יכול להיות שיוסף הצדיק חי. לא יכול להיות כזה דבר. אומרת לנו התורה, וירא את העגלות ותחי רוח יעקב אביהם. שישי, נגמר. ותחי רוח יעקב אביהם. למה? מה קרה ליעקב אבינו כשראה את מה? כשראה את העגלות. מה השתנה? אז יש כמובן את הדרשה המפורסמת שהוא נזכר בפרשת עגלה ערופה, את זה כולם מכירים, רש"י מביא וכולי. אומר הרש"י קלוגר, נגיד את זה בעל פה, מזה אנחנו נסיים. אומר הרש"י קלוגר, יהודי גר בארץ ונסע, לצורך העניין, נסע ללוס אנג'לס. נסע לשם, והוא היה רץ לאבא שלו לכל בעיה. עכשיו הוא כבר נמצא בחוץ לארץ. יום אחד, האבא מרים טלפון, כן? אני רוצה לנסוע לחודשיים אליך הבן. אני רוצה לנסוע אליך ללוס אנג'לס. להכיר את האישה, להכיר את הילדים שלך, זה מה שאני רוצה. אבא סוגר את הטלפון, ומה עושה הבן? חכה. אבא, בוא, בכיף. מה עושה האבא? אבא, הראש שלו עובד שעות נוספות. אבא אומר, רגע, מי יודע אם הוא מתחתן? מי יודע מה קרה איתו? לכן האבא מתחיל לדאוג, אני חייב לנסוע, לראות מה קרה עם הבן שלי. באים האחים ואומרים שהוא מושל בכל ארץ מצרים, הוא יוסף. הוא יוסף שאתה שלחת אותו למצרים. הוא מושל. אתה שלחת אותו בעל כורחך, אבל הוא יוסף שהגיע למצרים. הוא מושל לבד בכל ארץ. יעקב שומע את זה. הוא מושל בכל ארץ מצרים? מה קרה איתו? אם הוא התחתן, מה הוא עשה כל ה-22 שנה הללו? מה יהיה איתו? אומרים האחים, אבא, בוא תראה את העגלות! בוא תראה את האישה ואת הילדים! הוא מזמין אותך, בוא תראה! אני יוסף, אותו יוסף שעזר לעם ישראל לא לשנות את שמם, לשונם ומלבושם. אני יוסף, בוא תראה, אני אשמח שאתה תכיר את המשפחה שלי, בוא תראה את העגלות! ככה? אומר יעקב אבינו, הוא רוצה שנראה את בני ביתו? הוא ידע לשמר את כל מה שהוא קיבל מבית אבא? אם זה ככה, בתחי רוח יעקב אבינו. זה יוסף שיודע לעזור לנו איך להתמודד באותה גלות קשה שהייתה לנו במצרים. המפתח לגאולת היחיד והציבור, שנבין שהתורה, עולם התורה, ההשתוקקות, החיבור שלנו לתורה, צרוב בנו בכל תחום במהלך החיים. המתיקות, השאיפה, ההשתוקקות לתורה זה בכל יום
גואל מחדש ונותן לך מבט אחר לגמרי על החיים. נותן לך יכולת לבחור בין טוב לרע. שנזכור כל פעם שאנחנו פותחים את התורה, את מה שאמר דוד המלך, תורתך בתוך מאי, מתוך התרגשות. ערב טוב.